סתם, זה לא קוק, זה דבש. אני אדבר איתך על הצירות אחר כך. יואו. אז אחרי שצפיתם בחיי המין שלנו, אני רוצה לאחל לדבר היפה הזה. קודם כל, תודה רבה להורים שלך שהביאו אותך עד הלום, ואז אני עלמתי בך עם לום. זה נורא יפה מצדך. וואי. רגע, תחזיק לי? סליחה אוויר, סליחה. אני מאחלת לך שנה נהדרת, אתה צריך לסבול אותי יותר, ואני אוכל לאכול לך את הרס ולאכול הרבה דברים איתך ביחד. וואי, יואו, זה פשוט מדהים איך כשחם, פשוט המוח, זהו, פקט. מי? מה, מי? ג'ואנה, ביי, טוב. נסיך שלי? אני רוצה נשיקה. ממי, אני לא רואה כלום. זה גיילורד, כפרה על גיילורד. מה? מי שטעמי זז במערכת יחסים הזאת. אז הוא כנראה. תודה ממי, אתה לא רק חתיך, אתה גם עוזר. איזה יופי. תודה רבה. נהדר. אני אוהבת שכאילו המוח שלי לא פה, רגע. אני צריכה סוד. אני גם לא זוכר מי עבר. איזה קטע, וואו. אז לא רק המוח שלי נמס, אני עכשיו אבדוק. בינתיים שאני בודקת. איך כיף בגלוס, חמודות, נכון? איך אתם נהנים? איך עשיתי פאק? מה קורה? אני רוצה להזמין את הג'מד, את